תדליק את הנרות. תבקש, אבא, אני רוצה לקדש שם שמיים. אני רוצה להיות שלך. אני רוצה להיות הבן שלך. אני רוצה שתהיה גאה בי. אני רוצה להיות חלק ממך. אני רוצה להיות קרוב אליך. תקדש אותי. כי כל מי שמתבייש ביהדותו ולא מתבייש בעבירותיו, יפרעו ממנו הבושה הזאת השמיים. יש שתי סוגי בושה. יש בושה בעולם הזה, יש בושה בעולם הבא. עכשיו, מה ההבדל בין שתי הבושות? אומר הארי הקדוש, לא, פה שאתה מתבייש, אתה מתבייש מול מעטים. שם אתה מתבייש מול כולם. פה אתה מתבייש לפי מה שרואים ויודעים. שם אתה מתבייש גם לפי מה שחושבים. בעולם הבא, שתבין, זה לא כמו פה. בעולם הבא, רגע אחרי שנפטרים, אחרי שעוברים 70-80 שנה, כל המחשבות שחשבת, כל העבירות שעברת, כל המעשים שעשית, הכל נגלה והכל כבר לא נסתר. כל המחשבות שלך, כל מה שעשית, אם לא עשית תשובה, אם לא חזרת בתשובה עליהם, מביישים אותך בפני כולם. אומר הרמב״ם, אין גיהנום. אומר הרמב״ם, הגיהנום הוא הבושה. הבושה זה גיהנום. פה אתה מתבייש מול אחד, שתיים. אתה משתגע, אתה נהיה לבן, אתה משתגע. שמה זה אתה מתבייש, שם מבייש אותך מול כולם. הוא אומר, מה שעשית בנסתר, אגלה לך בנגלה. אני אגלה לך את הכל. חשבת להסתיר פה? עשת תשובה, עשת תשובה. אבל התביישת, עשת תשובה, אני מוכל לך. לא עשית? שם אני אבייש אותך. ולכן, הבושה זה הגיהנום. והגיהנום זה הבושה. לכן אומרת התורה, שלמה החנוכיה נמצאת למטה? כי מידת הבושה ירודה היא. כשאתה מתבייש, לאן אתה מסתכל? לרצפה. נכון? כשאתה מתבייש, איך אתה מסתכל? למטה. איך אתה מרגיש? על הרצפה. גמור. הוא אומר, ומכאן שאתה מתבייש על מעשיך הרעים, ומתוודה על חטאותיך, ואתה מבין את טעויותיך, ומכאן אתה מבין שעכשיו אני רק רוצה לעלות, תדליק את הנר. הימים הכי חזקים לתשובה זה חנוכה. Thank you.